תעשיות ה-IT היום והצורך שקיים במערכות מידע נע יותר ויותר לליבה העסקית של כל עסק ועסק. היום עסקים בעצם לא יכולים להתקיים ללא מערכות מידע. כתוצאה מכך יש צורך באנשים שמגיעים עם ידע רב, עם הכשרה רחבה ומקיפה בתחומים של מערכות מידע, על מנת לספק את הצרכים העסקיים של כל אותם עסקים שבאים לשרת, וזה יכול להיות גם גופים ממשלתיים וגם גופים ציבוריים וגם גופים ביטחוניים, אבל לבוא לשרת את אותם צרכים בצורה הטובה ביותר, תוך היעזרות במערכות מידע. נשמח לראות בוגרים של המרכז אצלנו, ואני משוכנע שבשנים הבאות נראה יותר ויותר חבר'ה שיסיימו פה את המרכז, מסתובבים אצלנו, ובהופפולי מתפתחים במסלול ניהולי. מרכז אקדמי דן מאפשר לבוגרים שלו ליהנות משני הדברים האלה גם יחד. כלומר, הוא יקבל גם בסיס רחב וגם את התואר האקדמי הנדרש, דבר שיבטיח את היכולת להתמודד ולהתפתח עם האתגרים הטכנולוגיים שמשתנים באופן תדיר, עם ההתפתחות של העולם מערכות המידע, ולהבטיח קריירה ארוכה במקצוע מבטיח וגם מכניס כלכלית.